해봐. 오케이, 기요. באות צדי מקבלים מילה שמתחילה בצליל צה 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 צדקה כן וואו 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 באות צדי תחזרי הנה צה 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 צדקה זו מילה שמתחילה בצדי צדקה תוכלו להגיד צדקה צה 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 צדקה ועכשיו תשאירו עם מוגיף לצאת צה, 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 צה צדקה צה, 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 צה צה, צדקה צדקה זו מילה שמתחילה בצדי צדקה תוכלו להגיד צדקה? צה, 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 צה צדקה כיף היה זה האות צדי צה, האות צדי, תחזרי אלה חכי לי תעצרי את האות הזאת אלמו ראה את האות צדי? הנה שם! הנה את כאן, האות צדי! שלום, צדקה! עכשיו שרים יחד! צה, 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 צה! צדקה, צדקה! זה מתחיל בצדי! צדקה! צדקה זו מילה שמתחילה בצדי! צדקה! תוכלו להגיד צדקה? צה, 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 צדקה!